אתה נוסע על הכביש שנסעתי בו, שוב, לפני חודש, כשכל שורה של פרדס, כל שורת עצים, זה משהו שאתה יודע שיכול להיות שמאחוריו עומדים מחבלים. כל האזור עוד שורץ מחבלים, אף אחד עוד לא יודע באמת לאן הספיקו להגיע. הצבא והמשטרה עוד בולמים ביום הראשון. גם ביום השני, גם כמעט כל תחילת השבוע עדיין כל העוטף היה בבוד של סריקות. אני לא כל כך זוכר מה היה שם, כי תפקדתי כמו מכונה כזאת, לא יודע. פשוט נכנסתי ללוב של... מבחינת הגוף שלי, אני הרגשתי שדווקא אני הופך להיות פרקטי. זה בעיקר כאילו כמו קפיץ מתוח, ככה התחושה. תחושה של קפיץ מתוח. ואתה מחכה כאילו, אתה אומר טוב, מתישהו יבוא משהו. מוח של אדם שהיה במלחמה מתנהג אחרת ממוח של אדם רגיל. פרופסור רחל דקל מבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בר אילן היא מהמומחיות המובילות בישראל ובעולם לטראומה ולהשפעה של העלטה המשפחתי. בפרק הזה היא תעזור לנו להבין איך בעצם עובד המוח שלנו במלחמה. המטרה הראשונית שלשמה התפתח המוח שלנו היא בעצם להגביר את הסיכויים שלנו לשרוד, להישאר בחיים. ולכן המוח ומערכת העצבים שלנו בנויים ככה בצורה שתאפשר להם להגיב באופן הכי מהיר והכי יעיל במצבי סכנה. באופן שיאפשר לנו להגדיל את ההישרדות בלי שאנחנו נצטרך לקבל החלטות מודעות ומתוכננות. הגוף הוא מכונה, הוא מגיב על אוטומט. צריך לעבוד עכשיו, וזהו, זו המשימה, לעבוד. אחר כך נצטרך נחשוב, נצטרך להרגיש, נרגיש, אבל זה יהיה אחר כך, זה לא יהיה באותו רגע. יש את המדד של איפה יד שמאל. אם היא עברה לה ידית דריכה, אז אתה יודע שאתה עלית שלב בכוננות שלך, כאילו, או בדריכות שלך. פשוט אתה קפוץ יותר, באיזשהו מובן. אתה מאוד מחזיק את הנשק חזק יותר. אני זוכר שהחזקתי את הנשק כל כך חזק, כדי שאם יהיה איזה משהו ואני אצטרך לכוון וזה, עד שכאב לי כבר בזרוע. חשוב להבין, זה לא תהליך רצוני. הדופק עולה, השרירים נמתחים, הגוף מכין את עצמו להתמודדות עם המצב המסוכן. לנו אין מה להגיד לגבי זה. המוח לא מחכה לשמוע מה דעתנו, אלא מפעיל אוטומטית את נוהל הסכנה שלו. במאית השנייה הזאת, מערכת הסכנה שלנו, שלכם, הופעלה, וגייסה את כל הגוף, את כל מערכות הגוף, להתמודד עם הסכנה מולה. המוח מפריש כמויות גדולות של אדרנלין וקורטיזול. אלה הם הורמונים שעוזרים לגוף להגיב טוב יותר לסכנה. אתה פשוט כאילו נמצא כמעט במשחק, אם אפשר להגיד ככה. כאילו, אתה יכול לאותת את הזמן, כאילו, לגרום לזמן להיות יותר איטי, וזווית הראייה שלך יותר חדה. אתה פתאום רואה דברים שלא ראית לפני, אתה מרגיש דברים שלא הרגשת לפני. אני צריך לסחוב משקלים. אני בן 44, אני עושה פילאטיס פעמיים בשבוע, רק כדי להחזיק את החולצה עליי, כאילו, ופתאום להעיף איזה 40 קילו על הגב, ללכת עם זה החוצה מסג'איה, אמרתי, טוב, אין מצב שלא נתפס לי הגב בדרך, אין מצב, כאילו, שאני מגיע עד לגדר, זה לא יקרה פשוט הדבר הזה. אדרנלין כנראה זה חומר טוב, חומר חזק. האדרנלין מותח, מקבץ לנו את מערכת השרירים, כך שהם יגיבו בשיא הכוח, במהירות, ולא נרגיש את הכאב ואת המתח. הקורטיזול הופך את המוח שלנו לחד יותר, כך שהוא יקבל החלטות טובות יותר, מתאימות לסיטואציה, והכי חשוב, מהר יותר. אני הייתי חד, אני הרגשתי שאני על הקצה. כאילו, אם תביא לי עכשיו מבחן בחדווה או באלגברה, אני תוך שנייה עושה 100 ובלי בעיה. ואתה אומר לעצמך, אוקיי, צריך עכשיו לדלג, כי יש סיכוי שיראו עליך.
אתה פשוט רץ בין מכונית לבין מכונית, וממש אינסטינקט חייתי כזה, אתה פתאום דואג גם לחברים שלך של הצוות, ומוודא שכולם מאחורי מחסות כמו שצריך. זאת התחושה שפשוט אתה הופך להיות פרקטי. זה ממש ככה. אחרי שהמוח מפריש את ההורמונים, הוא מתחיל להעריך את המצב. בהתאם לנתונים שהוא מקבל ומאבד, הוא יפעיל את הגוף שלנו באחת משלוש הדרכים הבאות. אנחנו יכולים לכנות אותם 3 האפים. Fight, Flight ו-Freeze. ואנחנו עכשיו ננסה להסביר את זה. יש מקרים שאין לנו ברירה. אנחנו מוכרחים להילחם. To fight. המוח מפעיל את כל האגרסיביות, את כל הכוחות. אנחנו מרגישים מלאי כוחות, ובעצם דוחף את עצמנו להילחם, לעשות פייט באיום כמה שיותר מהר. אנחנו מקבלים בעצם כוחות שבזמן רגיל בכלל אין לנו. האף השני, פלייט, הוא בעצם לברוח, ואנחנו פשוט נברח מהסיטואציה. המוח מפעיל את כל השרירים האפשריים בשיא הכוח, בשיא המהירות, כדי שהוא יוכל להתרחק, לעשות פלייט כמה שיותר מהר מהסכנה. לפעמים הסיכוי הגדול ביותר לשרוד את המפגש הוא דווקא לקפוא. To freeze, ממש המוח מקפיא לנו את כל השרירים, ואנחנו לא מצליחים לזוז גם אם אנחנו מנסים. וכל זה כדי להצליח לגרום לסכנה לעבור לידינו, לחלוף, בלי שאנחנו נתמודד איתה. הגוף שלי ב-fight or flight, במין כזה, מצד אחד אני בדריכות של אם יקרה משהו, ומצד שני אני קצת בסדר. הייתי מאוד חד, אבל אחר כך, כאילו, שהרגשתי שאני כבר במקום בטיחותי, אז הפסקתי להיות חד, הייתי כזה רך. כשהסכנה עוברת, המוח מפריש הורמונים שמורידים את עוררות הגוף ומחזירים אותו למצב מבוסת ונורמלי. משדרים לנו המצב בטוח. אבל כשמערכת הסכנה מופעלת באופן בלתי פוסק, פעם אחרי פעם, קרב אחרי קרב, אירוע אחרי אירוע, המוח מתחיל להתרגל לזה. הוא מפתח נטייה להפעיל את מערכת הסכנה, גם בתגובה לגירויים שבעבר לא היו מפעילים אותה. העובדה שהפתיל קצר זה פשוט המצב קיום הנוכחי. חזרתי הביתה והחתול, בגלל ששכחנו להוציא אותו בבוקר, עשה פיפי על השטיח בשירותים. אז הדבר הקטן הזה שבדרך כלל זה לקחת את זה, לשטוף, לזרוק לכביסה, וסגרנו את הפינה, אז אתה מרגיש שאתה עוד רגע משתגע. אני גר בקיבוץ יד מרדכי, חבר קיבוץ, והקיבוץ מפונה עכשיו למלון בחדרה. כל פעם עוברים קייקים כאלה, יש שם איזה מועדון כזה של שייט, ועוברים קייקים על הים. והמחשבה הראשונה שעוברת לי זה לראות בהם. יש לי 8 חיילים שהיו סמב"צים איתי בחמ"ל, ואני חובה איתם הרבה פעמים כאילו הודעות ושיחות שהם מתקשרים אליי ואומרים, די, אני חוזר. כאילו, אני מתגייס בחזרה. אני לא יכול. אני לא מבין על מה מדברים פה, אף אחד לא מבין אותי, ואני זו שצריכה כאילו להגיד להם, למרות שאני מרגישה בדיוק אותו דבר. חשוב לזכור שזה תהליך. זה ייקח כמה חודשים. צריך לגייס לזה סבלנות ומשאבים. אחרי הכל, במשך מלא זמן, המוח של האהובים שלכם היה במצב של סכנה. תקוע כזה. עכשיו, ייקח מלא זמן של תחושת ביטחון כדי להוציא אותו מזה. כדי לשטוף את כל המיץ מלחמה הזה החוצה. למערכת הסכנה של המוח לוקח כמה שבועות עד כמה חודשים בודדים לחזור לאט לאט למצב של שגרה. עד אז, למילואימניקים ולמילואימניקיות שלנו, צפויה להיות אי נוחות, שיכולה לבוא לידי ביטוי בקשיי שינה, בכעס, ברוגזנות, בניתוק. הם עלולים להתנהג שונה, לא לרצות דברים שהם בדרך כלל ירצו. אנחנו היינו רוצים שהם יבואו ויחזרו לשגרה, ויצאו לפגוש חברים, והכל יהיה כמו שהיה קודם.
אבל הם או הן לא בהכרח ירצו לפגוש אנשים, אולי יעדיפו להישאר בבית ולהימנע מגירויים שהם חושבים שעלולים להפעיל את מערכת הסכנה. אבל נורא חשוב שתבינו ותדעו, רוב האנשים, מעל 85% מהאנשים, שסובלים עכשיו מקשיים מאוד מאוד אמיתיים, אולי מניתוק, אולי מאיזה קושי, מעצבנות, אם לאט לאט בהדרגה יחזרו למצב הקודם, הבריא שלהם. זה ייקח חודש, זה ייקח חודשיים, רובכם יחזרו למצב הרגיל, לשגרה, ולא יפתחו פוסט-טראומה. מותר לכם להיות קצת בלחץ, אבל תזכרו שלאורך זמן ועם תמיכה וליווי מכם, האהובים שלכם יחזרו לעצמם. יצרנו עבורכם את הסדרה הזו כדי לנסות לגשר על הפערים האלה שנוצרו בינינו. לראות את נקודות המבט השונות כדי לעזור לכולנו לקלוט חזרה הביתה את האהובים שלנו בצורה מיטיבה. הצעד הראשון הוא לנסות להבין יחד איך זה מרגיש להיות במלחמה.